שהלב שלך קורא לך, צמא לצאת, לטרוף את העולם. זה לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ונגל מסוכן ומאיים, גם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה ואת תדעי להילחם. את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד. וגם אם תהיי שם לבד, לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. שם על הדרך יש נפילות וזה יכול לשבור. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים. סבתא יקרה, המון מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, שכל מי שאותייך יתגשמו לברכה, ואני מקווה שאת נהנית מכל רגע, מכל סובבייך, ושאני מאחלת לך שתמשיך להיות כמו שאת, מדהימה, עושה בשבילנו מעל ומעבר, תמיד חושבת לנו, אפילו על הדברים הכי קטנים, ומאמינה בנו, ובאמת עוזרת לנו בכל פרט שולי הכי קטן שיש. אז המון המון תודה, אוהבים אותך המון. סבתא אסתר שלנו, שיהיה לך הרבה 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 מזל טוב. תודה רבה על מי שאת, תודה רבה על כל הנתינה הגדולה שיש לך. ואני מאחל לך עוד הרבה שנים בריאות ומאושרות. אוהב אותך מאוד מאוד מאוד. סבתא אסתר האהובה, מזל טוב ליום הולדתך ה-80. את אור גדול בחיים של כולנו, מלאה בחוכמה, חום ואהבה, ותמיד מראה לכולנו איך לתת מכל הלב. מאחלים לך עוד שנים ארוכות עם כל מי שאוהב אותך. אוהבים? מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא אסתר, חג לשמח וזר לפורח. סבתא אסתר, אנחנו מאחלים לך הרבה הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, אושר ונחת מכל הסובבים. אוהבים אותך, שרק תהיי לנו בריאה ושתיבדלי לחיים ארוכים. מזל טוב. מזל טוב לסבתא אסתר. סבתא אסתר היקרה שלנו, אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב עד 120. מאחלים לך שתמיד תהיי בריאה וחזקה, שתמיד תוכלי להסתובב בעולם, לכבוש את כל היעדים שאת רוצה עם חברות שלך, שתמיד יהיה לך כוחות ובשביל לתת לנו ולפנק אותנו כמו שאת עושה תמיד. אנחנו אוהבים אותך, נשיקות, חיבוקים. מזל טוב סבתא אסתר. אוהבים אותך. אמא, מה אפשר לאחל לאישה שיש לה הכל? אז ככה, ראשית, האחל שתהיי לנו בריאה בגוף ובנפש. תמשיכי להיות אמא, סבתא, סבתא רבתא, אחות, גיסה, חברה, וכן הלאה וכן הלאה. הכי טובה שיש. תמשיכי להיות אהובה בכל מקום שאת מגיעה, וכפי שאת רואה, אכן את אהובה וחשובה לכולנו. שתשמרי על ראש צלול, תמשיכי לטייל בעולם, תפנקי את אבא, גם שיהיה לך, מה שאני מאחלת באמת, שיהיה לך קצת יותר סבלנות,
וזהו, אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אסתר, בריאות וכושר, הרי יפן מחכה לך.